بودا حيا يا كاربا نعيم بن بروتوسيف بما بيك مرجليوت شمش مريو بحيو بودا كهالا كدوش ربانيم يكريم המאזינים, השומעים והרואים. ויקחולי תרומה מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. אחרי זה כתוב, וזאת התרומה אשר יקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת, ותכלת וארגמן ותולעת שני ושפי עזים ועורות אלים ודמי ועורות החשים, ועצי שיטים, שמן למאור, בסמים ושמן המשחה, ולקטור את הסמים, ובסוף כתוב, אבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן. שרים המפרשים, התורה מתחילה בזהב, כסף, נחושת, יורדים, זהב בתחילה, אחר כך כסף, אחר כך נחושת. אחרי זה, תכלת, ארגמן, עורות תחשים, מאיפה בא להם זהב, מאיפה בא להם כסף? עורות תחשים, אומרים חז"ל, התחש בבריאה מיוחדת שנברא רק בשביל לקחת את העורות שלו ולשים אותו על, לשים אותם על המשכן. והתחשים היה, כמו שאומר רש"י, שהיה סס גווני, היה לו הרבה צבעים. טבעיים, בלי לצבוע אותם, בדרך כלל יבוא על זה גשם, הגשם לא יקלקל את הצבע. ועצי שיטים, איפה בעיהם עצי שיטים? יעקב אבינו נטע. שמן למאור, במדבר, שמן למאור, מאיפה יש להם? אז כתוב בתרגום נתן לו, זה בא להם מהשמיים. ומקשים איך אפשר שמן מהשמיים, האם זה ראוי, זה נקרא שמן זית זך, אבל בא להם מהשמיים. אבני שוהם ואבני מילואים, גם כן ירדו להם עם המן, ואת זה לקחו הנשיאים. והשאלה היא פשוטה, מדוע התורה מתחילה מזהב, כסף, נחושת, יורדת, הלאה, יורדים, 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 עד קטורת הסמים, אבני שוהם ואבני מילואים בסוף. למה בסוף? אבני שוהם, אבני מילואים, אבנים יקרות, והכהן היה שם את זה הכתפיו וגם על החושן היו האבנים היקרות, למה בסוף? למה התורה רושמת את זה רק בסוף? דבר נוסף, כשרצו לחנוך את המשכן, באו הנשיאים להביא קורבנות, אז כתוב, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, קח מאיתם. קח מאיתם. מביאים, לוקח, פשיטה. כשמביאים את הזהב, הכסף, הנחושת, לא כתוב קח מאיתם. שם כתוב קח מאיתם. באמת משה רבנו לוקח. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא צריך את הכסף שלנו, צריך את הזהב שלנו, לי הכסף ולי הזהב, את התחש שהביא להם, את העצים הכינו להם, שמן ירד להם, אבנים טובות מרגיעות ירד להם, הכל ממנו יתברך שמו ויתעלה. אבל הקדוש ברוך הוא רצה ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. זה אומר רש"י על הפסוק ויקחו לי תרומה, על הפסוק הראשון, אומר רש"י, לי לשמי תרומה הפרשה יפרישו לי מממונם נדבה. תתן לך את הכסף, תתן לך את הזהב, את המרגליות, קח. כשאני מבקש ממך להביא למשכן, אז תביאו את זה לשמי, לשם שמיים, לשם יחוד כתוב לכו שכינתה, בשמחה ובטוב לבב, בהתלהבות, בחשק. באים הנשיאים, אומרים לו, לא, יתנו הם מה שיתנו, אנחנו ניתן מה שחסר, אנחנו נשלים. במקום שהנשיאים יהיו הראשונים לבוא לתת את התרומה שלהם, במקום שהנשיאים יהיו דוגמה לתת, יש הרב חידש לו שאלה, הם רוצים לעשות מגבית, אנשים תורמים, אז בדרך כלל אם אדם תורם 1,000 שקל למשל, אז השני תורם 900, 800 או יותר, אבל אם מתחילים בשקל, אז השני אולי 2 שקלים, לא. אז שאלו את הרב חידה, אם מותר לאדם להגיד, אני נותן 1,000 שקל,
אבל לא ייתן 1,000 שקל, רק בשביל לפתוח ב-1,000 שקל, בכלל של לעורר את העם, את הציבור, ואחר כך עם הגבאי ישתדר איתו כמה שייתן לו. אומר הרב חייא, אסור, לשם שמיים מתכוון, אבל לא לרמות, לא לשקר. אז הנשיאים, תבואו בהתחלה בלי שקר, תביאו. לא, נחכה. בסוף לא היו צריכים אותם. כתוב, הביאו נדבה בבוקר, אומר משה רבנו, והמלאכה הייתה דיים ויותר, לא צריך יותר מזה, אומר הרב עליו השלום בעל בן איש חי, הביאו נדבה בבוקר, 2 בקרים, וזה הכל. לא היו צריכים הרבה זמן להחכות. והנשיאים עמדו במצב חמור, קשה, הם לא מבינים כלום. אז הביאו, הנשיאים הביאו את אבני שום, ומלאים, אומר משה רבנו, אתם הנשיאים, לא הייתם הראשונים שלתתם את הנדבה, לא נתתם את זה בתאבות, אז בסוף אני ארשום אתכם. רשם אותם בסוף, אבני שום, אבני מלאים, זה לא עיקר האבן, העיקר ההתאבות והחשק. באים לחנוכת המשכן, הם למדו מוסר, הם הראשונים להביא. אומר משה, מה, אתם תביאו ראשונים? אתם בהנדבה הבאתם בסוף, חכו שאחרים יתנו, אתם יתנו בסוף. לא, אומרים הנשיאים, אנחנו מתחרטים על מה שעשינו, חוזרים בתשובה, די, למדנו מוסר, כך מאיתנו, לא משה לא לוקח. עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, כך מאיתם. אמר לו, בכל משה רבנו, חוזרים בתשובה, אתה אדם, בשר ודם, אמנם משה רבנו, אבל אתה לא יודע מה שבליבותיהם. הקב"ה אומר, אני יודע שהם חזרו בתשובה ומתחרטים, כך מאיתם. למרות שעכשיו הם מביאים בהתחלה, בהתחלה הביאו רק בסוף. אז מכאן שהנדבה, השם לא היה צריך את זה, רק עשה לראות את הנדיבות של הלב של עם ישראל, אם יתנו את זה בחשק, ובית לתנו את זה בחשק. יומיים, בבוקר, כבר עד שאמר במלכה, הייתה דיים ויותר. חז"ל אומרים, משנכנס אדר מרבים בשמחה. אומר גאון עזון תברתן לבעל בן איש חי, אומר, מה זה משנכנס אדר? באדר מרבים בשמחה. מה זה משנכנס אדר? אומר, לפעמים יש, בדרך כלל יש בחודש אדר הוא יומיים, תמיד הוא יומיים, וניסן שלאחריו יום אחד, ותמיד אדר חסר וניסן מלא, תמיד. אז הוא אומר, כשנכנס אדר, אל תחשוב רק כמו השבוע, יום וב, יום שישי, זה יום א' לחודש אדר, אלא הכוונה, כשנכנס אדר, מזמן מראש חודש, א' דראש חודש. חג החוסיף ואמר, ונראה לי, לפעמים המולד הוא לפני הראש חודש, אז כשנכנס אדר, הכוונה, מכבר, מהמולד כבר מרבים בשמחה. אם כבר מרבים, אז נקדים יותר, יותר ויותר. אחר כך כתב, הוא כתב, וגם אדמור המחבד האחרון, גם הוא כתב את זה, ולא ראו אחד השני ודאי. אז הוא אומר, למה אם אנחנו מתחילים, אז כבר משבת מברכים, כבר מברכים את חודש אדר, מאז כבר מתחילים בשמחה. ובגמרא משמע שמכריזים על השקלים לפחות שבועיים על בד רבן גמליאל, הודעת חכמים 30 יום, כלומר כבר 30 יום לפני פורים, אדם צריך להתכונן. חושבים, פורים זה פורים. מה יש בפורים? מגילה, זה הכל. אבל יש מסכת מגילה, יש הלכות מיוחדות, יש דינים מיוחדים. כשהגמרא מדברת, רוצים לכתוב מגילה. באה אסתר המלכה, מבקשת לכתבו מגילה. אומרים, לא רוצים. לא רוצים, אומרים לחכמים. מי? לא חכמים. היו אנשי כנסת גדולה. אומרים, מה פתאום? שלישים ולא רביעים. כתוב בתורה פעמיים על עמלק, וכתוב בנביא פעם אחת על עמלק, מספיק, מה את מכנסה לנו עוד? ואת מכנסה לנו שנאה בין האומות? אמרה להם, כתבונו לדורות, אני אגיד לכם, את מה שכתוב בתורה בשמות ובדברים זה אחד נקרא, ומה שכתוב בנביא בשמואל זה אחד.
הרי שניים, ואני השלישית, וקיבלו את דבריה. והגמרא עומד ברוח הקודש נאמר הדבר הזה, ברוח הקודש נאמר. והגמרא מביאה כמה לימודים על רוח הקודש. זה בדף ו', אבל בדף י' יש גמרא אחרת. הגמרא אומרת כך, שהשוורוש והמן, למה הם דומים? לשני בני אדם, לאחד היה לו תל בתוך שדהו, ולאחד היה לו חריץ בתוך שדהו. בעל החריץ אומר, מי תן לי תל זה בדמים? בעל התל אומר, מי תן לי חריץ זה בדמים? תל וגומה. דמים זה בגו זה אצל זה. אמר לו בעל החריץ לבעל התל, מכול לי תל לך? אמר לו, תול אותם בחינם. כך. והלוואי. פשוט מובן. אחשוורוש לא היה אוהב ישראל, היה גם כן כמו המן, היה פחדן יותר, היה פחפכן יותר, פעם כך ופעם כך, והיה פחדן, הוא לא רוצה ללחם נגד עם ישראל. כשבא המן אומר לו, ישנו עם אחד, אמר, אני פוחד מה קדוש ברוך הוא, אני פוחד מאלוה שלהם. אז בא המן, אתה לא מרץ, תן את התל שלך בתוך החריץ. אחרי זה הגמרא אומרת, ויסר המלך את טבעתו אשר ויתן אותה להמן. ואני מקדים עוד פסוק אחר כך, כשכתוב ויסר המלך את טבעתו שנתן להמן ויתן אותה למרדכי. זאת אומרת, הטבעת הייתה אצל המן מתחילת החוק עד נתלה, בערך זה 4-5 ימים. אמר בי אבא בר כהנה, גדולה עשרה טבעת יותר ממח נביאים ושבע נביאות שנתנבאו להם לישראל, שכולם לא החזירו למוטב, ואילו עשרה טבעת החזירתן למוטב. אומר רש"י, החזירתן למוטב, שגזרו עליהם תענית לתשובה, כדכתיב צום ובכי ומשפט שק ואפר צעד הרבים. אומר, היו ממחת נביאים, הרי שמביא את המספר שלהם, ושבע נביאות, והוכיחו את ישראל, דיברו עם ישראל, ולא הצליחו להראות אותם לחזור בתשובה, עד נחרב הבית. עשרת הטבעת, מחשוורוש להמן, זה חזרו אותם למוטב, חזרו בתשובה, עד שכתוב שקיימו וקיבלו, קיבלו את התורה מחדש, ולהודים את האורה ושמחה ואסון ביקר. אומר הרב בעל בן איש חי, עשרת טבעת, תגיד, גזרת המן, גזרת חשוורות, מה זה עשרת טבעת? מה הטבעת הזאת בולטת, מבליטה משהו, בולט משהו ממנה, מה זה? מנמן היה רשע, פחד שחשוורוש ייתן הוראה עכשיו להרוג את עם ישראל, מחר תחרט, יחזור בו. אמר לו, אדוני, תן את הטבעת שלך אצלי, טבעת חודם של המלך. אם המלך יחזור בו ויוציא פקודה אחרת, פקודה בלי חתימה של המלך, זה לא הולך, בלי טבעת המלך לא הולך. אז יבוא פקודה אחרת, בלי חתימה, לא שווה כלום, הטבעת אצל המן. אז הסרת הטבעת הזאת היא ביטאה שהחוק הזה חוק קבוע שוודאי יהיה, וחשוורוש לא יחזור בו. על כן כשתלו את המן, אמר לו מרדכי, תביא את הטבעת אצלי עכשיו, אתה גם כן תוכל לחזור בך, תן את הטבעת אצלי. אז הוא יסר ונתן אותה למרדכי. אומרים חז"ל, תנו רבנן, 48 נביאים ושבע נביאות נתבעו להם לישראל, ולא פחתו ולא הותירו על מה שכתוב בתורה חוץ ממקרא מגילה. 48 נביאים מזמן משה רבנו לפי דעת הראשי לא פחתו ולא הותירו בתורה מאומה, שום מצווה, חוץ ממקרא מגילה שהוסיפו.
מקשה ראשי בחנוכה? לא הוסיפו? מקשה בעלה בן איש חי ונטלת ידיים שתיקן שלמה המלך, לא הוסיף? עירובין, לא הוסיפו? שבע מצוות חכמים, לא הוסיפו? מה הוא אומר כאן שלא הוסיפו רק מקרא מגילה? אז הפשט הוא את המקרא מגילה, לשים אותה בתוך התנ״ך, זה הוסיפו. מקשה בעל ענף יוסף, כתוב לא פחתו ולא הותירו. זה לא מובן. לא הותירו זה מובן. לא הוסיפו רק מקרא מגילה מובן. מה זה לא פחתו? איפה מצינו שפחתו במקרא מגילה? אז אומר הרב על עת יוסף, שפחדו ואמרו שיום פורים אסור בהספד ובתענית. אז הנה, הפחיתו שלא תצומו ולא תספידו. מקשה בעל הבן ישחה, איזה תספד זאת, איזה הפחתה זאת, וכן חייבים לצום, חייבים להספיד, איפה יש חובה כזאת? אומר בעל הבן ישחה, חידוש גדול, אנחנו עוד נזכר כאלה עוד מעט, אומר, כתוב בגמרא, אפילו כהנים בעבודתם עובדים, וישראל בדוכנם, וישבות לומדים תורה, מבטלים תורה לשמה מגילה. אז אני פחתו, הפחידו את התורה, הפחידו את העבודה בשביל מקרא מגילה. הרי לא פחתו והותירו, הרי פה הותירו ופחתו, הותירו לקרוא מגילה ופחתו שלא ילמדו תורה באותו הזמן ולא יעבדו. אם הגיע הזמן שיהיה ברוב עם עבירת מלך. והגמרא אומרת, חוץ ממקרא מגילה, מה ידרוש? אמר בחייה ברבין, אמר בישוע בן קורחה, ומה מעבדות לחירות? אמרן הנשירה, ממיתה לחיים לכל שכן? אומר רש"י, ומה מעבדות לחירות? אמרן הנשירה, שירה, אז זה שיר משה, קרעת ים סוף, אמרו, אז זה שיר משה. אז מעבדות לחירות יצאנו, ואז אמרנו שירה, עכשיו ממיתה לחיים, לא אחת כמה וכמה של ודאי, די שנגיד שירה. לכן תקנו לומר את המגילת אסתר. המגילת אסתר זה שירה. מה זה הזה של משה? תיאור שכל הניסים שהשם עשה לעם ישראל בקריעת ים סוף, ביציאת מצרים. גם מגילת אסתר זהו שירה שמתארת למועדים לקדוש ברוך הוא, הכל הניסים לפחות שעשה לנו. אומר הרב בעל בן ישחי, גם הגדה של פסח, אנחנו קוראים את זה בליל פסח, הגדה זה גם כן תיאור הכל מה שהיה במצרים ועד יציאת מצרים. אז למה אנחנו גם כן אומרים הליל אחר כך? אז אומר הליל של פסח זה הליל מקוטע, אומרים שני קטעים, שני פרקים בהתחלה, ואחר כך בצאצאים ממצרים אומרים את זה בהתחלה, ואחר כך לולנו אומרים את זה אחרי הסעודה, וככה שלא מברכים על זה, מברכים בבית כנסת למאן דאמר ופותרים את ההלל שבהגדה. הגמרא מקשה, יחי הלל נמי נמה. אם אתה אומר בקריעת ים סוף, אמרו על זה שם משה, אז אנחנו גם כן אומרים הלל ביום טוב ראשון של פסח, עם ברכה, ובליל פסח עם ברכה אומרים את הלל, אז גם נגיד הלל בפורים, למה אנחנו לא אומרים הלל בפורים? אומרת הגמרא שלושה תירוצים. תירוץ אחד, לפי שאין אומרים הלל על נס שנעשה בחוץ לארץ. פורים זה היה נס בחוץ לארץ, לא אומרים עליו הלל. חנוכה היה בארץ, אומרים הלל. הגמרא מקשה, יציאת מצרים, גם כן חוץ לארץ. זה לא היה בארץ. הגמרא מתרצת, עד שלא נכנסו ישראל לארץ, היו כל העולם כולו דבר אחד היה. נכנסו לארץ, אז הוכשרו רק, הוכשר רק ארץ ישראל לומר שירה. ועל כן אומרים שירה. ואומרים את הלל בחנוכה בארץ, אבל לא אומרים הלל על מה שנעשה נס בחוץ לארץ. רק את המגילה. רב נחמן אמר, קריאתה זו הללה. הקריאה שאנחנו קוראים בליל, בלילה וביום, על הפסוק שנאמר, אקרא יומם ולא תענה ולילה ולא דומיה לי, אנחנו קוראים את זה מגילה, זה הלל.
תכף נראה מה לומדים מהביטוי הזה, קריאתה זה הוללה. רבה אמר, בישלמה הטעם הללו עבדי השם ולא עבדי פרעו, אבל לך הללו עבדי השם ולא עבדי אחשוורוש, הקטי עבדי אחשוורוש, ענן. אומר רבה, שם במצרים כשיצאנו, הללו עבדי השם, גמענו מפרעו, אנחנו עבדים לקדוש ברוך. פה נכון ניצלנו ממיטה לחיים, אבל עדיין עבדים לאחשוורוש. אז יש שלושה תירוצים למה לא אומרים הלל ביום פורים. הרמב״ם הביא רק תירוץ אמצעי, קריאתה זה הללה, ולא תקנו, לשון הרמב״ם, ולא תקנו הלל בפורים כי קריאתה זה הללה. שואלים עליו, לא הלכתה כבת ראה, רבה אמרת נימוק אחר, אמר לא עבדי השם ולא עבדי פרעו. מתרצים מה שמתרצים, לכאורה תירוץ פשוט. חנניה, מישאל ועזריה, דניאל, אומרים לנבוכדנצר, אנחנו נמצאים אצלך עבדים בגוף אבל לא עבדים בנשמה, אנחנו עבדים לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא עבדים שלך, אתה לקחת אותנו, שבית אותנו, עובדים לך, אבל אנחנו עבדים לשם גם בגולה. אומר רמב״ם, איך אומר רבה הללו עבדי השם ולא עבדי, פרעו, ועקתי עבדי אחשוורוש? אנחנו לא עבדי אחשוורוש, אנחנו נמצאים שבויים אצל אחשוורוש, אנחנו לא עובדים אותו, לא עבדים שלו, ולא יכולת לנו שום חוק, שום דין לא יכולת לנו הוראות, אנחנו עבדי השם. על כן הרמב״ם לא לקח את התירוץ הזה, אבל מובא במאירי, כתוב במאירי שאם אדם, ומובא בברכי יוסף, אם אדם אין לו מגילה, לא בלילה ולא ביום, איזה נמצא באיזה מוצב, נמצא באיזה מקום, אין לו מגילה, האם חייב לקרוא הלל או לא חייב לקרוא הלל? אם נאמר אתה קריאתה זה הללה, אז הנה אני במקום מגילה, אין לי מגילה, אז אני אקרא הלל. אבל אם תאמר אתה טעם תום הללו עבדי השם ולא עבדי פרעו, עכשיו אנחנו עדיין עבדי השם, נקרא את הלל. אז המאיר הביא שתי דעות, דעה של רב נחמן קריאתה זה הללה, ודעה של רבה שהוא בטרה, ואומר לכאורה צריכים לקרוא הלל, ומשמע מדבריו שצריכים לקרוא הלל עם ברכה. ככה מביא אותו הרב חידה. מובא אחר כך בדברי רמב״ם, ולא תקנו הלל בפורים שקריאת הלל, שקריאת המגילה היא הלל, זה לשון הרמב״ם. אומר שיעורי ברכה, אז לכאורה משמע, הנה משמע מהרמב״ם, קריאתה זה הללה, ואם אין קריאת המגילה אז יש הלל. אומר לא, לא תקנו, לא תקנו, אתה לא יכול ליצור דבר חדש, לא תקנו אז לא תקנו, גמרנו, אין הלל. אתה רוצה תגיד הלל בלי ברכה. אומר אז דחמד, שוב הפעם אני, דחמד לא ראה את השוט של תורה לשמה. אומר אז דחמד, מי שאי אפשר לא להשיג מגילה בשום אופן, אז אם יקרא הלל או לא יקרא הלל, אז הביא משערי תשובה, הביא מכתב סופר, הביא מכמה גאונים, הביא משיבת ציון, סימן כבית, העריך מאוד, הוא מסיק שגם לומר הלל בלא ברכה אי אפשר. אתה נגיד הלל בלי ברכה, מה אתה רוצה ממני? לא. למה לא? למה לא? אומר שכתוב בגמרא, כל הקורא הלל בכל יום, אמר את זה מחרף ומגדף, מה אתה קורא הלל? מגן אברהם כותב בהלכות ראש שנה, אנשים קוראים תהילים בראש שנה, היו נוהגים, מגיעים להלל, קופצים אותו,
קופצים על שנה, אין הלל. אז מדלגים אותו, אומר, למה? אתה קורא תהילים, מה גם? תקרא תהילים, מה יש בזה? דרך תחינה, אתה לא קורא את זה כמו הלל. אז אומר, אומר הרב שיבת ציון, הרי פה אתה קורא את ההלל, בשביל מה אתה קורא אותו? בדין הלל, ולא תקינו הלל, אבל רצו לך לקרוא הלל, אפילו בלי ברכה. והגאון כתב סופר העריך בדבר הזה, והוא מסיק גם כן לקרוא תהלל כקורא תהילים ולא ברכה. אז מצאנו כבר דעות חלוקות, כן לקרוא הלל למי שאין לו מגילה, או לא לקרוא הלל למי שאין לו מגילה. שואל תורה לשמה, שאלה, אישה חרשת, שאינה יכולה לשמוע מגילה מאחרים, אבל יודעת להתפלל, בהיותה בריאה למדה להתפלל, כלומר היא לא אילמת, היא רק חרש, לא שומעת, ובכללה יודעת לומר הלל. אם נורא לה שתקרא הלל בפורי במקום קריאת המגילה או לא, אותה שאלה יכול להיות על חרש, חרש שלא שומע והוא מדבר, אם נגיד לו תקרא הלל אתה לא שומע, מה אתה, מגילה לא קראת. אז הוא כותב תשובה בקיצור, ידוע פילוקתא דרב נחמן ורבה, מחלוקת בין נחמן ורבה, בטעם למה לא קוראים הלל במגילה, נחמן סובר קראתה זה הלילה, רבה סבר משום עבדי השם ולא עבדי פרעו, ונפקא מינה בין תרי הטעמים מי שאין לו מגילה. אז הוא אומר, וכן כתב הגאון המאירי, את שיבת ציון הוא לא ראה, שזה חמד לו לא ראה, ואין לטעון ולומר שאמרו חזל כל הקורא הלל בכל יום אמר את זה מחריב ומגדף, לא כמו שאומר שיבת ציון שאסור לך לקרוא הלל בפורים גם בלי ברכה, חכמים לא תקנו. אז הוא מעריך בדבר הזה, מסכם כך, הוא אומר חידוש יפה, נראה לו שהיא רשאית לומר הלל אף על פי שלא תקנו, שלא אמרו לו לומר הלל בכל יום כמחרב ומגדף, אלא כשלא אמרו בעבור הנס, אבל הנס הזה נעשה באותו היום לתלנבה, הרי נעשה לו נס, היום הזה נעשה נס, אמרו חכמים אל תקרא הלל, תקרא את המגילה. אז אם אדם סתם קורא הלל עשו לך, אבל אדם עשה לו נס שפתאום אין סקדי ואין טילי ואין חדר אטום, אין שום דבר, אז לא נעשה נס, אז אתה יכול להגיד הלל על הנס הזה שנעשה לך, אז מבין הנס אתה יכול לומר את הלל, אבל מקבע שלא תקנו אותו מה בלי ברכה. ועל כן צדקו לפני 7 שנים כמה רבנים שאמרנו שהיינו צריכים לעשות נס, נס גדול השם עשה עמנו, כשזקו עלינו כמה טילים וברוך השם ניצאנו, היינו צריכים לעשות זכר לאותו הנס. אז אולי עכשיו מזכירים לנו, אתם לא עשיתם זכר אחד, מפחידים אתכם, אנחנו בלבד. עכשיו תחזרו, תתקנו אותה על הנס, נעשה לכם, אז, ואז לא יהיה לכם שום פחד ושום בעלה, גם פחד לא יהיה לכם, גם בעלה לא תהיה לכם. אדם אין לו מגילה. יברך שחיינו, או לא יברך שחיינו? יברך שעשה ניסים לאבותינו בימים מהם בזמן הזה או לא יברך? אותה שאלה יש בחנוכה. חנוכה, אדם אין לו חנוכה, נמצא, נוסע באיזה מקום, אין, לא מדליקים עליו בבית והוא לא עתיד להדליק, ולא, וראה נרות חנוכה, כתוב שמברך שעשה ניסים לאבותינו, שחיינו, עשה ניסים ושחיינו מברך. למה אומרים מצוות פרסומי ניסה? גם כאן זה קוראים הלל המגילה, זה פרסומי ניסה. אז יברך? אומר אמירי, תברך. למה לא? תברך. אומר יא רבה, מה פתאום תברך? בגמרא בחנוכה כתבו, אם אתה רואה נרות חנוכה, אז תברך. פה על מה תברך? מה אתה רואה? אתה רואה ילדים עושים רעשנים, מה אתה רואה? רק שתברך? אמר לא תברך. בסדר, לא נברך. אחר בבוקר, כשאני אעשה משלוח מנות, אני אעשה סעודת פורים, אברך. אומר, לא, לא תברך.
אין, גפרתי שחיינו. למה? אני עוזם את הבנות, אני עושה דפורים, מטעות האביונים. יש משהו עוד אחר בחנוכה? לא, אתה לא יכול להגיד שחיינו. אז באים אומרים, מה שאמר המגן אברהם, לא תגיד שחיינו. זה מפני שבלילה אמרת שחיינו, וכמו השכנדים אמרת ביום שחיינו. אבל אם אתה לא אמרת בכלל שחיינו, תגיד שחיינו על פורים. לא, זה דרבנן, כי זה רק קבלה, לא אומרים על זה את ההלכה, ולא אומרים שחיינו. אדם, בסדר, אין לו מגילה, אין לו שחיינו, וקושי איתנו לא להגיד הלל. יש לו חומש. הוא רוצה להגיד בחומש את המגילה. בלי ברכה. מותר לו, אסור לו. לך, תגידו, מה אכפת לך? תקרא, מה יש בזה? בעיה? תקרא. תקרא מגילה, מה יש לנו? בלי דפוס, בלי ברכה. כתוב בשולחן ערוך, מגילה שהיא נקודה, עם נקודות, וכן אם כתב בה בדף הראשון ברכות ופיוטים. לקח מגילה עשה בה נקודות. לקח מגילה ועשה בה ברכות בהתחלה. אינה נפסלת בכך, אבל אומר הרב בבית יוסף, בבית יוסף זה בדעבד, לא לכתחילה. לכתחילה לא. אמרו, מה יהיה דין אדם? לא יודע לקרוא עם טעמים. אם ייקח, יעשה טעמים על המגילה. לא נקודות, רק טעמים. גם כן זה, לך תחילה אסור לו. אבל אם אין לו מגילה רק מנוקדת או עם טעמים, יכול לקרוא. אם אין מגילה כשרה, כתוב בשולחן ערוך, וקוראים אותה בחומש בלא ברכה, פשוט, אה? אפשר לקרוא בחומש בלי ברכה. בשולחן ערוך. בא כף החיים, בא מגן אברהם, בא משנה ברורה, ואומרים לא, זה לא מדובר בחומש שלנו, מה שאנחנו קוראים לזה חומש כזה, מדובר אחרת. אדם יש לו מגילה, 5 מגילות, כולם מגולגלות ביחד, כולם כתובים עקלף. מזה לא קוראים בבית כנסת. צריך מגילה רק מגילת אסתר. אז הכוונה חומש מה שכתוב כאן, הכוונה חומש עם בסוף מגילה, על זה אמרת יכול לקרוא בלי ברכה, אבל אם אין לך חומש כזה אתה לא יכול לקרוא אפילו בלי ברכה. אמר הבית עובד, למה? ביש למה, אם אתה רוצה לצאת בידי חובה, אתה רוצה לברך, אז לא תקרא בבית מגילה מתוך חומש. אין לך מגילה, אין לך מגילת קלף, אין לך חומש של מגילת גלולה, יש לך חומש רגיל, יש לך מגילה מודפסת. אומר רבי תובע, תקרא, בלי ברכה. מה יש בזה? אז מחלוקת. למה מחלוקת? אם ייכנס אדם יראה אותי קורא עם מגילה כזאת בתוך ספר, יגיד, הנה קורא מגילה מתוך ספר, לא יודע שאין לי מגילה, לא יודע שהמגילה נפסלה, ואני קורא רק בשביל לצאת את החובה, ילמד, יקרוא בתוך חומש. אומר הבית עובד, לא, עכשיו כולם יודעים שיש מגילות, אין בזה בעיה, אז הוא יכול. זאת אומרת, במקרה כזה, אדם יכול. עכשיו, יש לנו עוד בעיה, בנקודה הזאת, בעניין, הקדמנו ואמרנו, כתוב בגמרא, שמבטלים, מבטלים תלמוד תורה בשביל מקרא מגילה. כהנים בעבודתם, לוויים בדוכנם, מבטלים בשביל מקרא מגילה. וכתוב את זה בשולחן ערוך וברמב״ם, שמבטלים בשביל לקרוא מגילה. אומר הרמ"א בסימן תרפ"ז, כתוב, מבטלים תלמוד תורה לשמוע מקרא מגילה, קל וחומר לשאל מצוות של התורה, כולם נדחים מפרי מקרא מגילה, ואין לך דבר שנדחה מפרי מקרא מגילה, חוץ ממת מצווה שאין לו קוברים. אומר הגהה, וכל זה לא מיירי, אלא בדעיקה שהות לעשות שתיהם,
אבל אי אפשר לעשות שתיהם, אין שום מצווה דאורייתא נדחית מפני מקרא מגילה. אומר הרמ"א, תכף נראה אם זה מחלוקת, אומר הרמ"א, בסדר, נכון, מקרא מגילה, אתה דוחה את כל המצוות כולם, זה בשביל להקדים. יש לך מקרא מגילה, ויש לך ברית מילה, אז תעשה מקרא מגילה לפני ברית מילה. אבל אם יש לך בערב, לפני השקיעה, או ברית מילה, או מקרא מגילה, מקרא מגילה, ברית מילה, יש לך בערב, לפני הזמן, או מצוות מקרא מגילה, או ביטול תורה, או מקרא מגילה, או כהנים בעבודתם, כהנים עובדים, אל תעבדו, תגיד להם, כל מקרא מגילה, לבטל את, את, את העבודה. אז אם זה להקדים מותר, אבל אם זה ברגע האחרון, אז לא. כך אומר הרמ"א. ומביא במובא במגן אברהם, נראה לי שאם יש ברית מילה ומקרא מגילה, אז מקרא מגילה עדיף. למה? הטעם הוא שיכול למול בתשיעי. אומר, טוב, יש לך מקרא מגילה ויש לך ברית מילה, בסדר, אתה לא מבוטל ברית מילה, המצווה היא בשמיני, תדעה אותה לתשיעי, אתה אדם תקיים מצוות ברית מילה, אבל אחרי יום. אבל אחרי יום, אולי יעבור כתיב, מגילה אתה לא יכול לקרוא אחרי יום. אבל התורה זהב חולק על הרמה. זה חידוש של הר"ן, והתורה זהב רוצה להגיד שהרמב״ם ושולחן ערוך סוברים דבר חדש מיוחד, שמקרא מגילה כל כך חשוב, דוחה אפילו מצווה דאורייתא. הוא אומר ככה, כתב הר"ן, דווקא שיכולים אחר כך להשלים את העבודה, כוונה על הכהנים, ואומר, מקשה עליו, אומר, ולא נראה לי. למה? דהרי כתוב, מבטלים תלמוד תורה בשביל מקרא מגילה, מה תגיד? אחר כך תלמד תורה. אבל אותה שעה שביטלת אותה מלימוד תורה, לא תחזור לך עוד הפעם, אז נמצא שביטלת תורה, פירושו של דבר, מבטלים תורה בשביל מקרא מגילה. וגם לשון הרמב״ם אומר לו, בכל אופן, אבל קושיה, קושיה של הר"ן, מקרא מגילה זה לא כתוב בתורה, הרי כתב ותורה ועבודת קורבנות או שאר מצוות כתוב בתורה, ברית מילה כתוב בתורה, איך אתה דוחה את המצווה של התורה בשביל מקרא מגילה? אז אומר הרב דבר, ונראה לי מה שכתב הר"ן, שעבודה דאורייתא ומגילה מדרבנן, נראה לי שמגילה דברי קבלה היא, ודברי קבלה כדברי תורה הם, כמו שכתב מרן לקמן, אמר שאונן יכול לאכול בשר ביום פורים, מכיוון שלא יבוא עשה די יחיד, יבוא עשה די רבים וידחה עשה די יחיד, מכיוון שדברי קבלה כמו דברי תורה. מחלוקת עכשיו מיוחדת, אם קריאת המגילה זה דברי קבלה כמו דברי תורה או לא. לדעת השולחן ערוך יצא כדברי תורה, חמור מאוד ופשוט מאוד. כשהגמרא אומרת שביקשה אסתר שתקראו את המגילה וחכמים לא רצו עד שמצאו פסוק, כשהגמרא אומרת מה הנביאים ושבע נביאות לא הוסיפו שום דבר, רק מקרא מגילה, קיבלו את זה כחלק מתורה. למה? כי שירה לו קדוש ברוך הוא, להודות לקדוש ברוך הוא, נאמר הלל לקדוש ברוך הוא, לשבח לקדוש ברוך הוא על הדבר הזה. אז קריאת המגילה, קריאתה זה הללה. אם אדם, איך אמר הרב בעל בן איש חי, מאוד מעניין, הוא כתב וגם במילי תרגימה של חכמי אשכנז כתוב כל מי שקרא את המגילה למפרע לא יצא ידי חובה. דיינו, אם אדם קרא פסוק שני לפני פסוק ראשון לא יצא ידי חובה,
אומר בעל הבריש חי, אומר במילי תרגמה משם כמה חכמי אשכנז, אומר אם אדם אומר המגילה למפרע זה היה פעם ניסי בנפלאות, היה עכשיו אין, לא יצא ידו חווה. אתה קורא את המגילה בשביל להאמין שיש ניסי ונפלאות, שהחיבור עושה עמנו ניסי ונפלאות, פעם עושה גלוי ופעם עושה בדרך מכסה את זה בצורת טבע. אמן, אסתר, מרדכי, סעודה, אכלו, שתו, מתחסה הדבר הזה. אבל הניסי ונפלאות, הקדוש ברוך הוא עדיין רואה אותנו מתחילת שנה ועצור שנה, הוא עומד ומסכל על כל כלל עם ישראל ועל הפרט של עם ישראל. והניסי ונפלאות שהשם עשה ויעשה עמנו גם היום בזמן הזה. ועל כן, לדעתו של תרי זהב, לדעתו אליבד ושולחן ערוך, זה יצא ש... קריאת המגילה זה כדברי תורה, כל כך חשוב הדבר הזה. למה? מה כל כך החשיבות קריאת המגילה? דוחה עבודה על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל עבודה ועל גמוד חסדים. אתם תראו לכם, תורה מפסיקים, עבודה בבית המקדש מפסיקים, לקבור מת לא מצווה, מבטלי קודם כל לקרוא המגילה. איפה העולם עומד על שלושה דברים אלה? הכל המגילה, גמרנו. מגילה זה אמונה בקדוש ברוך הוא. מגילה זה כמו שרש"י אמר, שמח נביאים, שבע נביאות, לא החזירו אותנו בתשובה, הסרת הטבעל החזיר אותנו בתשובה, אבל תשובה אמיתית ושלמה. תשובה עד שעם ישראל אומר, קיימו וקיבלו, מה שקיבלו כבר, מקבלים את התורה בשמחה. לא כפה עליהם הר כגיגית. ועל כן, מכיוון שהמגילה מבטאת את כל הדברים האלה כולם, על כן, אז קריאת המגילה זה חשוב מאוד, זהו החשיבות. אבל האדם לא אמר, ככה המצב, אז אני אתחה את המצוות כולה ואני אקרא רק מגילה. לא, יש תחילת הלילה תקרא מגילה, נכון, זמנה כל הלילה, עד עמוד השחר. מעמוד השחר, מנצח המה צריכים לקרוא מגילה, ואם אדם לא יכול לאכול לפני עמוד השחר, עד בין השמשות. השנה, בחוט לירושלים, שיום חמישי אצלהם זה יום פורים, אז בין השמשות של יום חמישי, אז הם יכולים לקרוא את המגילה בין השמשות, אבל בלי ברכה. אנחנו בבין השמשות ביום שישי בערב, לא נוכל לקרוא את המגילה, זה מוקצה ועשוי לגוע בכלב, יש לנו בעיות בדבר הזה כולו. דבר נוסף, כשאסתר אומרת למרדכי, לך כנוס את כל היהודים, לאחד את כלל עם ישראל, ללכד את כלל עם ישראל, לחבר את כלל עם ישראל, ושלהיות קשורים עם חכמי ישראל, אז כתוב, כשעשו את הארון, כתוב, והבאת את הבדים בטבעות על צלעות הארון, לשאת את הארון בהם, בטבעות הארון יהיו הבדים, לא יסורו ממנו, וכל מי שמסיר את הבדים מהארון עובר בלב, לא יסורו ממנו. הבדים האלה היו מיותרים. כשבאים להרים את הארון, מי צריך את הבדים? הלא, ברגע שנוגעים בארון, אז הארון מרים, נושא את נושאיו, מרים את כולם. אבל צריך שיהיה בדים. אז זה בואו כן אומר, מה, מכיוון שארון נושא אותי, אני אוציא את הבדים. להראות לכולם את הנס הגדול הזה, שקדוש ברוך הוא עושה עמם ומסים ונפלאות, שאנחנו מרים אותנו הארון. לא, לא תאסור לך, צריך לשאיר את הבדים בפנים. בשביל מה? בשביל מוסר לכלל עם ישראל. בד מחובר לארון, עץ מחובר לארון, ברגע שהתחברת לארון הברית, לארון הקודש, אתה תמיד תהיה מחובר בו, לא תתרחק ממנו. אתה אומר, hey, אני למדתי אצל החכם, אני אעזוב, אני כבר חכם גדול, אני אעזוב את החכם שלי, את הרב שלי. לא, בטבעות הארון יהיו הבדים, תמיד יהיו מחוברים לארון, מחוברים לשכינה, מחוברים לקדושה, כל הזמן. כי כמה שאדם מחובר יותר לתלמידי החכמים, אז הקדושה יותר ויותר. כשעם ישראל מתלחד ומתלכד ומתפלל לפני בורא עולם, כנוס את כולם מתפלל, זו התפילה מתקבלת. אז הצום הזה מתקבל.
אז האחדות הזאת שבאה בכלל עם ישראל, הצום הזה והתשובה הזאת, אז זה מתקבל, ואז יודעים את האורה. דבר נוסף, במשכן, אולי אני אתאר את זה בציור שלי, לא יודע אם זה היה אמת, אבל במשכן, הקימו את המשכן, נעמידו את העמודים ושמו את הבריחים, אבל היה מתנדנת כל הזמן, אי אפשר היה, בראש חודש ניסן עומד משה רבנו, מעמיד, שם את הטבעות למעלה, אדנים למטה, חזקים, לא, מתנדד, מתנדד. בא מישהו, אומר לו, משה, אני מצאתי חתיכת עץ, בקריעת ים סוף מצאתי חתיכת עץ. חתיכת עץ. אומר תרגום יונתן בן עוזיאל כך, שישראל היו בקריעת ים סוף, היו בקריעת ים סוף, שם יש כסף וזהב, כולם לוקחים כסף וזהב, וכד עברו ישראל ית ימה, קטעו מלאכיה ית אילנה, הלכו לקחו ענף עץ אחד מהעץ של אברהם אבינו, שנטע ויטע אשל בבאר שבע, מבאר שבע לקחו מלאכים את העץ, זרקו אותו לים. בים כולם מסתכלים כסף, זהב, מרגליות, לוקחים. עץ, מה שווה העץ? מי ייקח חתיכת ענף עץ? מי צריך ענף עץ? במקום זה ייקח חתיכת זהב ארוכה. בשביל מה לא לקחת עץ? אז מישהו לקח. ראה, עץ לקח אותו, ענף עץ לקח אותו. מה יעשה? הוא שם אותו בבית שלו. ויש אומרים, לא היה הענף עץ הזה של אברהם אבינו, אלא יעקב אבינו היה לו מקל. כי במקלי עברתי את הידן הזה. המקל הזה הביאו אותו למצרים, אצל יוסף הצדיק. היה יוסף, שמר אותו, מת יוסף, בא פרעה גנב לו אותו. בא יתרו, גנב את המטה הזה מפרעה וברח. שם אותו באדמה ותקוע. בא משה, לקח את המטה. לקח המטה הזה, היה בידו. אז משה רואה שהמשכן לא יציב. והבריח התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקצה אל הקצה, כתוב בגמרא, זה מובא כאן בתרגום יונתן בן עוזיאל. יש מי שאומר בריח מסביב, ויש מי שאומר לא, הבריח התיכון כמו שאומר תרגום יונתן בן עוזיאל, שאותו עצל של אברהם אבינו צלה תמן, עמד משה בן והתפלל, ונשבו ישראל ועבדו מיני נגרה מציעתה אורכן 70 אמה. פתאום העץ הזה שהיה כמו חתיכת גודל של יד, נהיה 70 אמה, ותפס את המשכן אחד, יצב אותו, יצב אותו חזק. אחר כך רוצים לפרק אותו, מה יעשו, מה יעשו ב-70 אמה אורך, מה יעשו בעץ הזה? מוציאים אותו, נפח לעץ קטן. והיו רואים מסייל את הנס הזה. אז אם נאמר כמו תרגום את אברהם עוזאל, יש לעם ישראל משכן, יש שכינה, אבל בלי אברהם אבינו, בלי חסד, זה לא שווה, לא יכול לעמוד המשכן בלי חסד של אברהם אבינו. ואם נאמר כמו המדרש השני שהיה עם התשע של יעקב אבינו, יש לך משכן, יש לך שכינה, יש קורבנות, יש הכל, אבל בלי יעקב אבינו, בלי עבודה על התורה של יעקב אבינו, לימוד תורה, זה לא יכול המשכן, לא יעזור לך כלום. אדם רוצה לעבוד את השם בתפילה או בקורבנות, רוצה חסד לעשות, בלי תורה זה לא יעזור. קודם כל על התורה, קודם כל דבר תורה. אדם לא לומד תורה, לא יודע מה זה עבודה, מה זה תפילה, לא יודע מה הלכה בתפילה. להתפלל כדין או לא כדין, יגיד דברים שבניגוד להלכה יעשה. קודם כל תלמד תורה, ואז לימוד תורה זה דבר חשוב מאוד. וכתוב שמסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. מספרים שפעם חכם אחד היה דורש, בא אדם אחד אמר לו לחכם, אדוני הרב, אתה אמרת את הדרשה הזאת שנה שעברה, אתה אומר את זה עוד פעם? חכם שתק לו.
הגיע פורים, פותחים בן ישעי הלכות, הלכות פורים, פותחים שולחן ערוך הלכות פורים, פותחים כתוב שולחן ערוך הלכות פורים. אומר, אדוני, אנחנו למדנו את זה מקודם, מה אתה עוד הפעם כל שנה לומדים את זה? הרב היה רוצה להעליב אותו, אומר, תמשיך מה שכתוב בהלכה, נראה אותך. נו, תמשיך. הלוואי שאדם ילמד זה ערב פורים, יזדעת כל הלכות כולם. אמר לו, רב, תשמע, אתה מתפלל? אמר לו, כן. אבל מה, איך, מה אתה מתפלל? כל בוקר אני מתפלל. אתה אוכל? אוכל. כל בוקר? כל בוקר. אומר, כתוב בפסוק, ועבדתם את השם אלוהיכם, וברכת לחמך ואת ממך. מה קשור לחם עם עבודה? עם עבודת השם, תפילה. ואני אסביר לך. אדם מתפלל, אומר, מה זה? כל יום אותה תפילה? בבוקר אותה תפילה, אותה עמידה, בערב אותה עמידה, בערבית אותה עמידה, תמיד אותה עמידה. בשבת, שלוש ראשונות ואחרונות, אותו דבר, הכל אותו דבר, בחגים אותו דבר. אומרים, אתה אוכל לחם? אומר, כן. בבוקר כן, בצהריים כן, בערב כן. בלי לחם אדם לא שבע. די, כל יום אתה אוכל לחם, בוקר, ערב, כל בוקר אתה אוכל לחם, די לך. לא, זה חיות של האדם. ועבדתם את השם אלוהיכם. גם התפילה היא חיות של האדם. ועבדתם את השם אלוהיכם. מסירו זמו משמוע תורה. למדתי את זה כבר פעם, יודע פעם. אמרו, גם תפילתו, גם תפילתו תועבה. מה אתה מפלל עוד הפעם? כבר שמענו אחד התפילה הזאת. בבוקר ביקשת, בערב ביקשת, מדפיק. אלא נכון, קווה אל השם, חזק ויאמת לבך וקווה אל השם. ועל כן, בהלכות, גם ביום ברוך השם יש קלטות, יש שולחן ערוך, יש קיצורים, יש כל מיני אפשרויות לאדם, כל סוגי אפשרויות לאדם, שידע את ההלכות, ידע אותם על בוריים. אנחנו דיברנו עכשיו על הלכה קטנטונת אחת בהלכות מגילה, ויש עוד הרבה הלכות. אני לא מתאר שנספיק את כל ההלכות עד פורים, אנחנו מקווים שיבוא המשיח לפניך, אבל זה לא יעזור לנו המשיח, למה? כתוב ברמב״ם, בסוף הרמב״ם, כשיבוא המשיח, עדיין פורים יישאר, הלכות, יישארו כולם, כל ההלכות כולם יישארו. ואז שואל גם, עוזר תפתל בעלה בן ישחי, אומר, הוא לא יודע. אמן נתלה בפסח, ביום שני של פסח. הנס נעשה בפסח. פרעו בישראל יצאו ממצרים בליל פסח. למה לא עושים רעשנים בליל פסח? למה לא עושים כל מיני, מה, יום טוב, אז נעשה במוצאי, נשלים את זה במוצאי, לא אמן נתלה אחרי בחולם מועד, נעשה רעשנים, נעשה כל הדברים כולם, למה עושים את זה רק אצל המן, למה? אז הוא אומר, שני תירוצים, תירוץ אחד אומר, פרעה הרשע, חלק מהרשעות שלו הצליח, הרג כמה ילדים, שחט כמה ילדים, עבד בתנות בפרך, יצאנו ברוך השם, פתנו ממנו, בלי רעשנים ובלי המן ובלי כלום. אבל המן הזה, הוא דיבר ולא עשה, אז לכן השמחה היא שמחה שלמה, לכן עושים את כל הרעש הזה. דבר שני, אומר הרב, בכל דור ודור יש מלשינים על עם ישראל. הוא מביא שם בספרו על איזה מעשה שיהודי אחד לשני, אנחנו מדברים על גויים. עיניהם נגד עם ישראל. אנחנו בכל פורים ופורים מזכירים להם, דעו לכם, אפילו מי שמלשין, ונהפוכו, ושבותו לו גמולו בראשו, ותלו אותו ואת בניו על העת. אפילו מי שרק מדבר נגד עם ישראל, סופו כך יהיה. ומי שמזיק, אז תבעת לבים סוף. הזכרנו בשבת, ואני חוזר ומזכיר את זה עכשיו עוד הפעם. הזכרתי את זה בשבת, פה בשיעור, הזכרתי את זה במוצאי שבת, בשיעור בנוחת יהודה, ואני מזכיר את זה עוד הפעם עכשיו. כתוב בירמיה, שירמיה אמר לו לסריה, אמר לו, קח את המגילה, אמר לו, תראה זאת בבל, יש לה הרבה ארמונות, הרבה בתים, עוד לא נהרסו, לא נשרפו באש, הם עושים קונצים. אמר, תקח את המגילה, שים את זה בנהר פרת. בסדר, רץ סריה, תרצי בנהר פרת, קרא לו ירמיה, אמר לו, בוא, תקרוך את זה באבן, ותזרוק את זה בנהר פרת. אמר לו סריה לרמיה, רמיה, אני יש לי כוח לקחת את הנייר, את הקלף הזה, את המגילה הזאת, לזרוק אותה. מה כתוב שם ששרפו ארמנותיה ואבת בבל של יהודה, וכן עזי הדרך. אמר לו, תקח אבן תשים שם, ותגיד, כשאתה זורק את האבן, כמו שהאבן והמגילה טובעים במצולות, ככה יטבעו
בבל וארמנותיה ומלאכיה ושריה וראש ממשלה שלה והנשיא שלה, ויהיה רצון שיהיה בעגלת זמן קריב, ואמרו אמן. תודה רבה, ערב טוב מורנו ורבנו. הערב יש לנו את השואלים מישיבת בית שמואל ומאיר יבנה. מאיר יבנה ישאל את השאלה, מר ג'רפי אהרון מבית הכנסת בית יעקב. בכבוד, מר ג'רפי אהרון. ערב טוב לכבוד הראשון לציון הרב מרדכי אליהו, ערב טוב לצופים ולמאזינים. יש לי שתי שאלות לכבוד הרב. שאלתי היא בנושא העברת ספר מבית כנסת אל בית כנסת. במקום עבודתי קיים בית כנסת עם היכל שנמצא ספר תורה לא כשר. יש לנו מניין מתפללים של כ-50 איש שמתפללים מנחה בלבד בעבודה. יש לנו בעיה בחורף שאין המתפללים הצמים מספיקים להגיע לביתם כדי להתפלל מנחה במגוריהם, ולכן רוצים אנו לזכות אותם בקריאת ספר תורה במנחה. השאלות הנוצרות עקב זה, האם מותר להעביר ספר תורה מבית כנסת אל בית כנסת במקרה דנן, או באילו תנאים יהיה מותר להעביר את ספר התורה? אני גם רוצה לציין שאני מעביר את ספר התורה מרחק של כ-7 קילומטר לעבודה ברכב עם 2-3 אנשים. זו השאלה הראשונה. השאלה השנייה היא, האם מותר לאדם שיש לו יום השנה של ההורים שלו ואין הכוונה בשנה הראשונה ללכת לשמחה באותו לילה שבו חל יום השנה? תודה רבה לכבוד הרב. יישר כוח לכם על השאלות, אבל מכיוון שחל שינוי קצת כאן ב הרכב של השומעים, אז אני חייב לפתוח בנושא הזה. אנחנו מברכים ומקבלים בסבב פנים יפות את ידידנו היקר, איש רב פעלים לתורה ולתעודה, שעשה רבות ועושה רבות ויעשה רבות להגדיל תורה ולהאדירה. אני בדרך כלל מכנה אותו כבוד ידידנו היקר הרב יצחק לוי, ואני לא שר, זה מעלה חשובה, שר חינוך והתרבות מעלה חשובה, יושב ראש מפלגת המפד"ל גם כן זה מעלה חשובה, אבל המעלה שלו שאחד מהתלמידי החכמים המובהקים ואחד מראשי הישיבות החשובים זה כבוד ידידנו יקר הרב רבי יצחק לוי. אני רוצה לברך אותו שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו ותוותיו בנעימים, ויהיה בבחינת כמו שכתוב בפרשה שלנו, וכשאמר לו השם למשה רבנו שיעשה את המנורה, אמר לו שיעשה מנורה טהורה, ומקשה תעשה המנורה. מקשה פירושו אחדות אחת במקשה, אבל באחדות גם גביעיה, גם פרחיה, גם כפתוריה, גם הקנים, הכל במקשה אחת. והמנורה הזאת הקדוש ברוך הוא אמר משה רבנו שיעשה אותה והאיר אל עבר פניה, אותה אורה של תורה. יודעים אותה אורה, אורה זו תורה, אותה אורה שיש בך הרב יצחק לוי. האורה הזאת תשפיע לא רק על חבריך אלא על כל חברי הממשלה ועל כל חברי הכנסת ועל כל כלל עם ישראל. תהיה בבחינת הבריח התיכון בתוך הגרשים, מבריח מן הקצה לקצה, תחבר ותלכד את כולם, השם עמך עלה והצלח. עכשיו נחזור לשאלה. כתוב הרי מבטאים תורה בשביל מקרא מגילה על הניסים, אז אנחנו הקדמנו את הדבר הזה כדעת רמה גם כן. ספר תורה מהדין אסור לטלטל אותו בלי עשרה, אפילו אם הכוונה שלכם כוונה טובה מאוד מאוד,
אבל בלי עשרה לא מטלטלים אותו. אבל יש דרך אחרת, יש דרך שאפשר לטלטל בלי עשרה, ואני מבין שכל בוקר אתם לא יכולים לקחת את עשרה עובדים שילבו 7 קילומטר את הספר תורה. לקחת נר צבעוני, לא נר שהוא שקוף, ולטפטף על כמה מילים או מילחת אפילו עוד אחת מתוך ספר תורה, ככה שאי אפשר לקרוא את מה שכתוב מתחת לשעבה. כשמגיעים למקום מורידים את השעבה. אבל יש כאן בעיה, אם זה טיפות חמות יכולות לקחת חלק מהדיו ולקלקל את הכתב, אז יהיה לא כשר. על כן אפשר עוד דרך אחרת, לפרום רוב מהתפירה ואחר כך להגיע למקום ולתפור אותו. אם אני מבין נכון, אתם רוצים לקרוא בספר תורה גם אחר הצהריים, אחר הצהריים לא קוראים בתורה, רק בתעניות. במקרים יוצאים מן הכלל, חד פעמי אפשר לקרוא בתורה, אם לא קרה בבוקר, אבל קבוע לא יכולים לקרוא. הרב חידה כותב, אפילו פרשת זכור, מי שלא קרה בבוקר ורוצה לקרוא אחר הצהריים, הוא לא יכול לקרוא. ובעניין השאלה השנייה, שהייתה, והנה השאלה השנייה שהייתה, יש ברמה מוזכר בהלכות אבלות שבליל השנה של הוריו של אדם זה כמו תוך שנה ולא יכול ללכת לשמחות, אבל מכיוון שזה כתוב ברמה ומכיוון שזה כתוב בהלכות אבלות, לא כל בעלי השמחות יודעים את הדבר הזה. פתאום אומרים לאדם, הזמנתי אותך, למה לא באת לחתונה? לך תגיד לו שאבא שלך מת לפני 100 שנה, לפני 10 שנים, יגיד לך, אתה לא בא לחתונה, אתה מוציא תירוצים. אז אם יצא מזה מחלוקת, ריב, אז גדול השלום, אז לכן יכול ללכת, אבל בעיקרון לא. את השאלה השנייה אנחנו מקבלים מישיבת בית שמואל, מיסודו של הגאון ניסים עזרן. את השאלה ישאל הרב דניאל אליאל, בשם ראש הישיבה רבי יעקב וקנין, שנמצא בחוץ לארץ. אני רוצה לציין שאת הנקודה הזו תרמו האחים יצחק ואלי כהן. יהיה רצון שזכות הגאון תגן באדם, אמן. בכבוד, הרב דניאל אליאל. ערב טוב לכל המאזינים. ערב טוב. לכבוד הראשון לציון, מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, רב הגאון מורדכי אליהו שליט"א, ליעדי שולטני מדננה ומבית ישראל, מנהורה מעליה ועד ביאת כהן, אמן. שאלה ראשונה, בעניין בישולי גויים. בכל מסעדות ואפיות קיים רב, והוא משגיח על הקשרות, והוא בא השכם בבוקר ומדליק את התנור, והסמך הדלקה שלו באים הפועלים שהם גויים, עופים ומבשלים, ובמשך היום הגוי מעלה ומוריד את המעלות החום בתנור. יורנו רבנו, האם יש משום בישולי גויים וכיצד לנהוג? שאלה שנייה, הלכות שבת. ביצה שנתבשלה כל תוכה בערב שבת ויש לו חמין הפלטה ורוצה ביום שבת בבוקר לקחת את הביצה ולהכניס אותה בתוך הסיר של החמין, א', בכדי שלא יהיה התמנה הוא פותח את הכיסוי ומשאיר את הגדרה פתוחה והביצה נתונה בפנים עד שתתחמם. יורנו רבנו מעדין וכיצד יש לי נוגע? תודה. בנוגע לשאלה הראשונה, קודם כל שיהיה ברור שיש מחלוקת בין מרן למורם בעניין בשולי עקום על אוכל. דעת מורם, דעת רמה, אם יהודי מדליק את שמים אוכל, יהודי מדליק את האש, אז ושם גוי על זה את האוכל, אז זה לא נקרא בשולי עקום. דעת השולחן ערוך, דעת בית יוסף, אם היהודי לא
עשה פעולה באוכל או בחש או שם את הסיר על האש, זה נקרא בשולי עקום. זה כלל ראשון. אבל השאלה ששאלתם, שאלה נכונה וטובה, וזה מחלוקת בין חכמי אשכנז, אם ההמצאה הזאת אדם מדליק בבוקר את האש, ואחר כך במשך כל השבוע כולו יש אש דולק, יש בגז בדרך כלל בבית, יש כמו נר נשמה כזה דולק, ידליק אותו בבוקר היהודי, ועל סמך זה ידליקו, יבשלו כמה טונות של אוכל, על סמך הטיפת האש הזאת. כבר האחרונים בעיקר בערוך השולחן כתב נגד זה, אמר מספיק שהקלנו נגד הרמה, נגד השולחן ערוך, אבל לא בזה שידליק אש בבוקר וזה יעזור לכל השנה כולה, לא לכל היום כולו, אלא על כל בישול ובישול צריך להדליק אש מיוחדת. ועל כן אם הרבנים אלה שמשגיחים במסעדות שומעים אותנו עכשיו, אז מהיום ועלה יבקשו תוספת למשכורת שלהם, כי הם עובדים יותר. אבל בגלל זה שלא נותנים תוספת, לא שלא לא ישגיחו על הנושא הזה, הם חייבים להשגיח. מרגע לביצה מבושלת. בשלוש מקומות כתוב בשולחן ערוך משם הרשב"א. אם אדם לוקח אוכל יבש, יכול לשים אותו כנגד המדורה, יכול לשים אותו על גבי המחם, יכול לשים אותו רחוק מהמדורה, בכדי שיתחמם אפילו לחום שהיה צלדת בו. אני מדבר על אוכל יבש, כמו השאלה, ביצה מבושלת, ביצה שלוקה, כל תורקה. אבל לא כתוב בשולחן ערוך שמותר לשים את זה בתוך התבשיל, בתוך סיר. אומר הרשב"א, כל דרך בישול, אפילו שהוא דבר יבש שאין בו בישול אחר בישול, כל דרך בישול אסור. כלומר, לשים את זה על המכסה של החמין מותר, אם זה בשל כל צורכו. לשים את זה רחוק מהאש שיתחמם חום שיצולדת בו מותר, אם זה בשל כל צורכו. אבל בתוך הסיר, זה נקרא דרך בישול, אתה שם את זה בתוך הסיר דרך בישול, לא רק פני מראית העין, מישהו יראה אותך, אתה שם ביצה בתוך החמין, נגיד, אתה שם ביצה בתוך החמין, גם אני אשים ביצה בתוך המקרר, בתוך החמין. אבל הפי שהתפוצץ לו, זה בזה במקרר, יקרה, בתוך החמין חם, יתפוצץ, אגב, מה אכפת, אני עקר, אני מבשל את זה. זה לא משנה. בתוך סיר אסור. ועל כן, צריכים מאוד מאוד להיזהר בזה, מפני שהשולחן ערוך החמיר בנושא הזה, ואמר רק כנגד המדורה או על גבי המחם. נכון שכתוב בראש, וגם כתוב בשלטי גיבורים, וגם כתוב ברזה, שישראל קדושים הם, ורוצים לאכול אוכל חם בשבת, אבל יש גבול, מה שיתירו, מה שמותר לאכול חם בשבת, זה על גבי המחם, אבל לא בתוך הסיר. יהיה רצון שנזכה לקיים שמירת שבת כהלכתה, והקדוש ברוך הוא יעשה עמנו ניסים ונפלאות, ויגאל אותנו גאולה שלמה, בעגלת זמן קריב, ואמרו אמן. וחניה בן עקשיא אומר.